שלום לכולם, אנחנו עדיין בשאלות מילוליות, אנחנו נחזור על החומר, בואו נקרא יחד את השאלה. שאלה ראשונה, אמא רוצה לקנות 4 קילוגרם תירס. אריזה של 2 קילוגרם תירס עולה 18 שקלים. אני כאן בשורה השנייה, אריזה של קילוגרם 1 עולה 10 שקלים. אלו אריזות כדאי לקנות, של 2 שקלים, של 2 קילוגרם או של קילוגרם 1? אז אני, אתם רואים, יש פה סרטוט, קילוגרם 1, כתבתי כאן, ואני מלא, עולה, אריזה עולה 10 שקלים. אז אני אכתוב פה 10 שקלים. 2 קילוגרם, האריזה עולה 18 שקלים. נכון? פה זה עלה 10 שקלים. כן? אז אם 2 קילוגרם עולים 18 שקלים, כמה עולה קילוגרם? בואו נראה. 18 שקלים לחלק ל2, זה שווה ל9 שח. אז אני יודעת שיהיה לי פה 9 שח, כל אחד, נכון? חילקתי 18 שקלים ל2, אני רוצה לדעת כמה כל קילוגרם באריזה הזאת, זה 1 קילוגרם, וגם זה 1 קילוגרם. ועכשיו, מה אני רוצה לדעת? אני רוצה לדעת 4 קילוגרם, אז בואו ניקח צבע שונה לכל אחד. זה אני אקח פה, 1 קילוגרם מהסוג הזה, יהיה לי בצבע ירוק, כן? זה 10 שקלים. אז 4 קילוגרם. אז פה יהיה לי 10 שקלים, וזה גם יהיה 10 שקלים, וזה יהיה 10 שקלים, וזה יהיה 10 שקלים. זאת אומרת, זה כל זה יעלה לי 40 שקלים. ועכשיו, ניקח את הצבע השני, כל אחד יעלה לי 9, נכון? 9 שקלים. אז 4 קילוגרם, 9 כפול 4, זה 4 פעמים 9, זה יהיה לי 36 שקלים. כן? אז מה שואלים אותי? אילו אריזות כדאי לקנות? של 2 קילוגרם, זה 2 קילוגרם, או של קילוגרם 1? תראו, אתם רואים? זה קילוגרם 1 שעולה 10 שקלים, ו2 קילוגרם עולים, האריזה עצמה עולה 18 שקלים. אז מה כדאי לקנות? כמובן ש2 קילוגרם. תשובה, כדאי לקנות אריזה של 2 קילוגרם. אתם רואים? אמא תקנה אריזה של 2 קילוגרם, ואז היא רוצה לקנות 4 קילוגרם תירס. אז איך היא תקנה את זה? זה יעלה לה אריזה של 2 קילוגרם תירס, שתעלה לה 18 שקלים, אבל 4 קילוגרם תירס באריזה של 2 קילוגרם יעלו 36 שקלים. יפה, ראינו, אריזה של קילוגרם 1, 4 קילוגרם יעלו 40 שקלים, ואריזה של 2 קילוגרם, 4 קילוגרם מהם יעלו 36 שקלים. נעבור הלאה לשאלה השנייה. יש לנו כאן עוד שאלה, אני קוראת. אמא נסעה לקניון וחנתה בחניון במשך 4 שעות. כמה תשלם בסך הכל אם שעת החנייה
אם החנייה בשעה הראשונה, כנראה כאן צריך להיות כתוב בשעה הראשונה, עולה 3 שקלים, וכל שעה נוספת עולה 5 שקלים. אז אני ציירתי לכם פה מחיר שעה ראשונה, נכון? זה כמה היא עולה השעה הראשונה? 3 שקלים. וכתבתי לכם כאן מחיר שעה נוספת, אמרו לי כל שעה נוספת עולה 5 שקלים. 5 שקלים. וכאן יש לי את המחיר ל4 שעות. זה מה ששאלו אותי, כמה תשלם בסך הכל ל4 שעות. אז יש לנו כאן 3 שקלים, נכון? השעה הראשונה, וכל שעה נוספת 5 שקלים. אז הנה 5 שקלים וחמישה שקלים. אנחנו נחבר את כולם יחד. יש לנו פה 3 פעמים 5, שזה שווה ל-15, ועוד 3. אז התרגיל ייראה כך. 5 ועוד 5 ועוד 5 ועוד 3. בעצם ה-3 היה צריך להיות בהתחלה, כי זאת השעה הראשונה. בואו נעשה את זה ככה. 3 ועוד. כן? וזה יהיה שווה ל-3 ועוד 15 שקלים, שיהיו שווים ביחד ל-18 שקלים. אז התשובה, אמא תשלם בסך הכל 18 שקלים. יפה. טוב, אני מקווה שזה ברור. עם הציורים האלה אתם גם יכולים לעשות לכם בבית מין מלבנים כאלה, או רק קו ולרשום על כל אחד מהו. ובדרך כלל הסרטוטים מאוד עוזרים להבנה. להתראות בשיעור הבא.